שתיים, אחד. היי, ערב טוב, תודה רבה שנשארתם איתנו, אנחנו בעוד, זה לא יותר קל בצפייה שלישית, אני חייבת להגיד. כן, אנחנו יוצאים לסלון, הפרויקט של קרן הקולנוע הישראלית, לרגל 20 שנה ליציאה מלבנון, סרט הקרין הקרן הקרין השבוע את הסרט ולסים בשיר, ואנחנו גם מארחים את היוצרים וגם את אהוד ברק שמיד תצטרף אלינו. אתם מוזמנים לראות אותנו בווימאו או בפייסבוק, בדף הפייסבוק של קרן הקולנוע הישראלית. אני בטוחה שלא אמרתי הכל כמו שצריך. זה היה... היי, ארי פולמן, במאי הסרט, ומתי פרידמן, סופר ויוצר הסדרה מלחמה ללא שם בתאגיד, ומחבר הספר דלת המוצב האחרון. מה עניינים? מדהים. מה עניינים? ארי, אתה עוד חולם על לבנון? לא, למען האמת לא. יש לי פעם... הסרט סגר שם איזה משהו? מה? הסרט סגר שם איזה משהו? אני לא חושב שהסרט היה יותר חיבור לתקופה שלמה בחיים שלי, מהרבה מעבר לתקופה שלי בלבנון. אני חושב שאחרי בסוף הצבא עשיתי ממש בלוקד, עשיתי בלוק על כל החיים שלי לפני, וזו הייתה החלטה די מודעת, וממש התחלתי חיים חדשים, בלימודי קולנוע, ובעצם זה היה, לא נגעתי בעבר, והצבא לקח אותי גם לילדות אחרי זה, זה נמשך, והסרט היה חיבור לעני העצמי שלפני. וכמובן שחוויות הצבאיות היו פועל יוצא לזה, הם גרמו לזה, הייתי אומר. אנחנו באמת באיזה פרספקטיבה משם, המלחמה הייתה לפני 38 שנים, והיציאה לפני 20 שנה, זה במרחק הזמן, אתה חושב שזה מקל עליך שניפצת את המיתוס הזה? אני לא מבין כל כך מה זה לנפץ מיתוס. חדים זה לנפץ מיתוס. אני חושבת שלהראות סרט מלחמה עם רגעים של אנטי גיבור, על מה זה גבורה בכלל, זה לנפץ מיתוס. במקום שאנחנו נמצאים בו. נראה שעשו את זה לפני, אני חושב שהשוני במלחמה הזאת, המהותי, זה באיפה התרחשה. כי אנחנו כולנו גדלנו על המיתוסים הצבאיים של מדינת ישראל, וזה תמיד היה קרבות של חיילים נגד חיילים, מראשית הימים, וגידלו אותנו על זה, גם אחרי השירות, גם כשנכנסנו לשירות הצבאי בגולני, אז לקחו אותנו ישר לחרמון ולתל פחר, והמיתוסים היו תמיד של צבאות מול צבאות, וגבורה של חיילים בשדות קרב. ואני חושב שהניפוץ הראשון היה, זו גם שאלה שאני כבר, אני שמח שיש לי הזדמנות לשאול את אהוד ברק שאלה כזאת, כי אני לא יודע אם הייתי מגיע לזה אחרת, אבל... אני בשבילי, בפרספקטיבה של חייל בן 19, שעבר את הגדר בחניתה ואריק שרון נופף לנו לשלום בשעת צהריים של יוני 82, באותו לילה כבר, בצור, הבנתי שזה שום דבר שהבטיחו לנו. בעצם כל החיים, לא רק בצבא, אלא גם על מיתוסים של גבורה בילדות, כי... היה, כמו שבטח אהוד ברק יודע, את הסיפור עם אורי גייגר, וההתברברות בצור והמערב, אבל זה לא היה הסיפור, הסיפור היה שפתאום היינו במקומות שיש בהם ילדים וזקנים ונשים, והיה איזה דיסוננס עצום בין דמות החייל הישראלי שאני גדלתי עליה, או במשפחה שלי, שהשתתפו בחווה הסינית ובקרבות של יום כיפור, וב-67 לבין הסיטואציה לחלוטין בלתי נתפסת שאנחנו היינו בה. אז רגע, באמת אולי נפנה גם שאלות, וגם מתי תכף נגיע אליך, נפנה שאלות לראש הממשלה לשעבר, אהוד ברק, שגם נמצא איתנו הערב.
כולם רואים את אהוד כבר. היי, ערב טוב. שומעים אותי בכלל? שומעים, בוודאי ששומעים אותך. 20 שנה ליציאה מלבנון, אתה ניצחת כמובן, כפי שכולנו זוכרים על הרגע הזה. אני מאוד אשמח לדעת ממך, ותכף נפנה גם לשאלות האחרות, אם זה באמת כמו בסרטים, הרגע הזה שמקבלים את ההחלטה לצאת מלבנון, יש רגע אחד, יש רגע אחד שאתה רואה משהו, שמישהו אומר לך משהו, זה עובד עם רגע? אני קודם כל רוצה להגיד לכם, אני רואה את הסרט הזה פעם ראשונה, והוא okay. סרט חזק ומרגש מאוד. יש בו איזה יסוד של אמת, אומנם האמת של היחיד, לא האמת של הקולקטיב ששלח למלחמה, אבל הוא סרט טוב, טוב מאוד, טוב מאוד. עכשיו מה לשאלה... הרגשת בדקות האחרונות שלו? מה? מה הרגשת בדקות האחרונות שלו, בכל תיאור הטבח? מה, אני הרי לא שומע על הטבח, אני ראיתי את התמונות האלה ואני הייתי שם. קודם על הבית הגבוה הזה, שהמספר חושב שהוא גבוה מאוד, שרואים בפנים, לא ממש רואים בפנים, המפקדה הזאת הייתה קושי 3 קומות אולי, וקשה היה מאוד לראות משם, אבל זה לא אומר שהתיאור של הסימנים שהגיעו, מירון בן ישי ומאוד אנשים הם לא נכונים. זה, התמונות זה דבר מזעזע, שמצאנו את עצמנו, זה נכון שחיילי צהל לא ירו, אני חושב שוועדת כהן בזמנו קבע דברים כואבים מאוד אבל נכונים, שהיה ראוי ונכון שנחזה או נחוש את הפוטנציאל של דבר הזה. אגב, זה לא עולה בצורה בהירה בסרט, אבל היו שני טקטים, זה התחיל ביום חמישי בלילה, ומי שעוד לא היה ברור לו ביום חמישי בלילה מה קורה, לא יכול היה להיות לו ספק ביום שישי בבוקר מה קורה, ואז היה חייב להיפסק וגם כן משום מה לא נפסק. אז הדבר הזה בסופו של דבר הוא טרגדיה שיש לנו, יש לנו אחריות כוללת אליה למרות שלא לחצנו על ידי. שאלה שנייה שלך היא, אני מניח מכוונת ליציאה מלבנון. כמובן, כן. ביציאה למבצע הזה לשלום הגליל היה רגע מכונן. לא, אני באמת דיברתי על היציאה מלבנון, על הרגע הזה. אני רוצה לתאר רגע את ההבדל בין שני הדברים. שם היה רגע מכונן, שהיה רגע שהיה בו, גם בו היה אלמנט של זיוף. הוא לא נורא על ידי פלסטינאים, הארגון שירה בארגוב בלונדון, הרג הרבה יותר פלסטינאים מאשר ישראלים, זה אבו נידאל, והעילה שבה ישראל נאחזה כדי לצאת למבצע שהיא תכננה מזמן, היה בה משהו שמאפיין את כל המלחמה הזאת, ואת הסיבה של הקרע הגדול שתואר פה בסרט בתוך הלוחמים, והסיבה שמלחמות ישראל, אלה שדיבר עם ארי, בחווה הסינית או בתל פחר או בחרמון, היו מלחמות אין ברירה, שצהל יצא אליהם, או הצעירים של מדינת ישראל יצאו להילחם בהם, כי לא הייתה ברירה, כי המטרה הייתה מוסכמת. פה הייתה מלחמה אולי ראשונה מסוגה, שהייתה מלחמת ברירה מובהקת, שקראה את הציבור לגבי עצם המטרות, עצם ההצדקה, תוך ימים בודדים אחרי ש... נכנסנו לשם. ולכן זה דבר אחר לגמרי מאשר החלטה ליציאה. בהחלטה ליציאה לא היה שום רגע מסוים שהוא קבע אותה. אני כשירדנו מכמה שנים אחרי מה שמתואר בסרט, 3 שנים אחרי זה, ירדנו מאזור האוולי בחזרה אל הגבול, אני הייתי אופוזיציונר היחידי במטכ"ל, הייתי אז אלוף צעיר שטען בכל תוקף שאין לנו מה להישאר בתוך לבנון, אין שום טעם. הייתה לך הצעה מקבילה, הייתה לך הצעה חלופית להישאר בצורה אחרת. נכון מאוד, אני אמרתי במקום לבנות עוד פעם צבא לבנון, רק בגלל שלא ידענו מה לעשות, אז עשינו את מה שאנחנו יודעים מחדש, צבא לבנון, אני אמרתי, למה לא לחשוב לבנונית? בואו נקים במקום צבא אחד, 4 צדלונים, דרוזים במזרח, שיעים במערב, שיהיו קשורים לצור וצידון, הדרוזים... השוף, הנוצרים באל חיים קשורים או באמרג'ים קשורים לצפון, ניתן להם, סדר להם סיפורי מעבר דרך הדרוזים, ובגלל זה מעורבב, יהיו שתי קבוצות. מתמרות שלהם לגיטימיים בתוך לבנון, אמרתי, יש 52 מיליצות בלבנון, יהיו 56, עוד 4. לא הצלחתי לשאול, אצלי הבשילה הכרה, עושים שגיאה לפני שעשינו את זה, אמרתי, מה שקרה לנו בתעלה יקרה לנו פה. אנחנו נתחיל
דבר שהוא טכני של ביטחון שוטף, נגיע מהר מאוד להסתמכות שאנחנו מגילים על עצמנו, על הצירים, על המושבים, על המערבים, ולא עוסקים בביטחון מדינת ישראל. זה לא תרם שום דבר לביטחון. ולכן, אני אחרי המלחמה הזאת, אני פעלתי בגזרה המזרחית, הייתי שם בסגנו של יאנוש, אני זוכר פגישה עם מילואים ניקים, חטיבת צנחנים מילואים, של נחמיה תמרי, זיכרונו לברכה, בג'בל ערבה, ואני פוגש אותם ערב יום שישי, ואומרים לי, האלוף, אל תדאג, הכל בסדר, אנחנו מוכנים לכל המשימות, אנחנו דואגים רק לתינוקות בהריסות. 17 שנה יותר מאוחר, אני אוטוטו הולך להיות ראש ממשלת ישראל, ואני פתאום מבין שהתינוקות ההם מההריסות, עכשיו הם נלחמים בלבנון, ממשיכים להיהרג, למרות שגם עכשיו, בדיוק כמו אז, לא היה שום טעם לאזור הביטחון הזה. לכן אני החלטתי שיוצאים משם והודעתי את זה. זה הסדר ההפוך ממה שחושבים, ההחלטה קדמה ל-40 מאות, קדמה לעלייה של ארז גרשטיין, קדמה לכל הדברים, היא באה איתי מהמועד של כינון האזור הביטחון הזה, שכבר אז היה בעיניי. נבשילה 18 שנה. באמת בהקשר הזה, מתי, אולי את הזווית שלך, אתה עשית סדרה על 18 השנה האלה, מה שוולסים בשיר המאורע המכונן, של מה שיוביל את כל רצועת הביטחון, אולי אתה מהזווית שלך תסביר מה באמת השתנה, מה היה הרגע הזה שאחרי 18 שנה פתאום במדינת ישראל, אפשר להבין שזה לא הכרחי להיות שם. אז מלחמת לבנון, המלחמה שארי תיאר כל כך יפה ביצירת המופת הזאת, שנקראת ולצים השיר, שבעיניי זה סרט המלחמה הכי טוב שנעשה, נקודה. המלחמה הזאת מסתיימת בסתיו 82. באופן רשמי. מי שמשרת בלבנון אחרי סתיו 82 לא משרת בשום מלחמה, וצהל נשאר בלבנון עוד 18 שנים, אבל צהל לא מנהל מלחמה בלבנון, ולדבר הזה אין שום שם, ואין עוד מלחמה, ואין שום הגדרה של אירוע, כי האירוע מסתיים ב-82, ואז יש משהו שנמשך 18 שנה, אבל זה לא ברור בדיוק מה. הציבור בישראל מוכן לספוג את זה, והוא סופג את זה במשך 15 שנים, כל עוד מספר הנפגעים בלבנון מספיק נמוך. הציבור יכול להתמודד עם 5 הרוגים, 10 הרוגים, 20, 25 הרוגים בשנה. מתי זה משתנה? זה משתנה באסון המסוקים. באסון המסוקים ב-97, פתאום יש 73 הרוגים, ועם זה הציבור כבר לא מוכן להתמודד, וזה רגע השבר, זאת נקודת המפנה. אחרי אסון המסוקים מוקמת מחאת 40 מאות, ומתחיל תהליך אחר, שנמשך 3 שנים, לוקח עוד 3 שנים מאסון המסוקים לצאת מלבנון, עד שאהוד ברק עושה את המעשה האמיץ הזה ומוציא את צה"ל מלבנון, יש 3 שנים ויש עוד הרוגים רבים, אבל התהליך של היציאה מתחיל ב-97, ברגע שהציבור מבין שהוא משלם מחיר גבוה מדי על מוצר שערכו אינו ברור. אני רוצה, לפי דעתי, זה כמובן שהאסון המסקרים היה מאוד כואב וטלטל את החברה הישראלית. העניין איננו בכמות הרוגים. אנחנו קברנו באינטיפאדה השנייה 1,100 ישראלים. ועם שנמצא מזרח תיכון, חברה שנמצאת מזרח תיכון, חייבת להיות מסוגלת להילחם וגם להקריב חיים. במלחמה עצמה של לבנון, בזמן עד סוף ספטמבר, אני חושב, היו לנו כבר 500 הרוגים שם. ואילו המלחמה הזאת מוסכמת במטרותיהם, היו נראים קורבנות ראויים. אנחנו במלחמת ההתשה, נרגו לנו כמעט 800 או יותר אנשים מאשר מלחמת ששת הימים. עם חפץ חיים במזרח תיכון, מוכרח להיות סוגל להקריב חיים של לוחמים, חיים של אזרחים, כדי לשרוד. מי שלא מסוגל, לא ישרוד. ויחד עם זה, זה מחייב את מי ששולח את הבנים למלחמה, להרבה מאוד אחריות, להבנה, שמדובר פה בדבר שהוא מצד אחד ההתנסות הכי אינטנסיבית והכי תובענית של בני אדם, ומצד שני דבר צריך לחסוך בו, צריך לעשות בו אותו רק כשאין ברירה. ולכן הדבר שהביס את אזור הביטחון היה חוסר התוחלת, לא כמות הרוגים. אילו זה היה מגן באמת על אזרחי המדינה, אז גם אם זה יש בזה הרוגים, אין לך ברירה. אבל אני חושבת שתוחלת זה דבר שתמיד אפשר להתווכח עליו בהקשר הזה של מלחמות. נכון, אני חושב שהציבור מוכן לסבול חוסר תוחלת, כל עוד המחיר לא גבוה. ופשוט איזה שאלה, והמחיר נהיה
כל כך גבוה שחוסר התוחלת היה, זה פשוט זעק יותר מדי, ורצועת הביטחון ממש מתחילה לקרוס. לכל האימהות של אלה שנהרגו, לכל האימהות של אלה שנהרגו לפני אסון המסוקים, תראה שהן קרועות באותו כאב. אין שום ספק, כל אסון, אין שום ספק, כל אסון הוא אסון, אבל יש משהו... בסוף הדבר שנוגע ללב, זה הגבורה של אנשים שהיו שם, בדלת וברותם ובטייבה וב... האנשים שהיו שם עברו חוויה קשה מאוד, שאני זוכר דומה לבתעלה מלחמת התשה. כלואים בתוך מוצבים, בונקרים, חשוכים, גנרטורים, ובנדה, הפגזות וזה. ולאו דווקא, כן, ואולי מרגישים רחוקים מהסיבה שהם נמצאים שם. ארי, אתה מרגיש אולי להרפתקה הלבנונית הזאת שהתחילה במלחמה, שהיית בה, וכל ה-18 שנה האלה, אפשר לחנות אותה בכינוי המפוקפק הווייטנאם הישראלית, במובן הזה שהיא שינתה פה את החברה במובן עמוק, ושהיא איזה משהו שלפניו ואחריו, שנכנסנו לביצה ארוכה מדי, שהשאיר הצלקות שאולי יש אותן עד היום. תראי, אני באופן אישי לא היה לי בכלל מימד זמן על מלחמת לבנון. לא היה לי מושג ברמת ההפנמה, ברור שידעתי את העובדות, כמה זמן הדבר הזה נמשך. באיזשהו שלב ב-2006 בזמן העבודה לוואלסים בשיר וגם נמנעתי מלקרוא ספרות על זה, היה לי את הטראומה שלי, עליתי על טיסה לפריז ולקחתי בנתב"ג את אם יש גן עדן וקראתי את הספר הזה של רון לשם שאחרי זה סידר עשה ממנו את בופור ופשוט הייתי בשוק, קראתי אותו בזמן הטיסה, סיימתי אותו ואז הבנתי לראשונה ברמה תודעתית, פנימית שהאנשים האלה שלשם כתב עליהם, לא נולדו כשאני הייתי בלבנון. והאויב שלהם בשנת 2000, לפני הנסיגה, ב-99, היה פי מאה יותר אכזר מהאויב שאנחנו התמודדנו איתו, והחוקים היו הרבה יותר קשוחים, ושהדבר הזה נמשך 18 שנה. בהקשר הזה אני חייב לשאול את השאלה שלא הצלחתי לשאול מקודם. בהחלט. אתה מתאר, אהוד, מצב שהוא די מפתיע אותי, שאתה אומר שכבר אחרי 3 שנים הבנת שזה דבר חסר תוחלת, הישיבה שם, וזאת אומרת, זה בערך בשנת 85. ההחלטה היא כמובן החלטה פוליטית ושאינה החלטה צבאית, החלטה של נסיגה, ולקח זמן עד שנהיית ראש ממשלה, אבל היו בזמן הזה, אחרי שבגין הלך לביתו, ממשלת רוטציה, אחרי זה הייתה ממשלת שמאל, תקופה ארוכה, איך אני אפילו לא שואל ברמה אסטרטגית, אני שואל ברמה פוליטית או ברמה פסיכולוגיסטית, איך אף אחד לא חשב על זה או לא יכל לקחת את ההחלטה הזאת עד שנת 2000? לא, היו שתי דינמיקות. דינמיקה אחת, דינמיקה שליוותה אותנו גם בתעלה, למרות שם זה יותר קצר וגם פה. זה הדינמיקה שאומרת ככה, כשיש לחץ ויש הרוגים, אנחנו לא מתקפלים תחת לחץ, אנחנו לא מקבלים לחלטות תחת לחץ. כשהלחץ עובר, ואחרי חודשיים אתה שואל למה אנחנו לא עושים משהו, אומר לך, רגע, מה הבעיה? מה אתה קופץ? מה העניין? כשבא מחדש לחץ, אז אומרים, רגע, עכשיו יש פה יריות, זה הרוגים, אנחנו לא מקבלים החלטות תחת לחץ, אף אחד לא יקופץ אותנו באש. כשזה נרגע, אומרים עוד פעם, מה העניין? שמה, אין בעיה. והדבר הזה יכול להימשך הרבה זמן, אבל היה במקרה הזה עוד דבר אחר, זה לא עונה באופן מלא על השאלה, היו שנים של יצחק רבין, כשר ביטחון, גם בממשלת התאחדות וגם אחר כך, שהעניין הזה נידון ברצינות. אלא שאז היינו תקועים, כלואים, בתוך ניסיון להגיע להסדר עם הסורים. המחשבה הייתה שאם אנחנו צריכים להגיע להסדר עם הסורים, בעיית לבנון נפטרת מאליה. לבנון במידה רבה, כל השירות שלנו בלבנון היא פרי הצורך של הסורים ליצור מקום שישראל מדממת בו, כתוצאה מהמשך החזקתה ברמת הגולן. באזור שהוא הבטיח, הוא התחייב בזמנו לקיסינג'ר, בגולדה, עוד ממשלת גולדה, לפני הרבה מאוד שנים, שמיד אחרי 73, שבגולן יהיה שקט. הגולן היה הגבול הכי שקט שלנו, יותר שקט מגבול ירדן, כולל אחרי שהיה איתה שלום, ויותר שקט מגבול מצרים, כולל אחרי שהיה איתה שלום. אבל הסורים לא יכלו להרשות לעצמם שאנחנו נמשיך להחזיק שם, בלי שישראל משלם את איזשהו מקום. ואז, באמצעות פרוקסי, באמצעות השליחים, נלחמו לבנון. קודם זה הוא פלסטינאים, אחר כך חזבאללה, או עמל, אחר כך חזבאללה. ולכן אנחנו כל זמן שהיינו בתוך מסעים מותנים, והיינו במסעים מותנים, גם בזמן רבין, גם בזמן פרס,
גם בזמן ביבי כראש ממשלה, בקדנציה הראשונה שלו, רונלד דאו נסע אל אסד והציע לו הצעות נדיבות ביותר. איציק מודחי, כשהוא אמר לביבי באימות הטלוויזיוני, לפני שניצחתי את ביבי בבחירות, ביבי, תסתכל לי בעיניים ותגיד שלא היית מוכן לרדת מרמת הגולן, אני יודע בדיוק על מה הוא מדבר. ולכן, זה הסיבה השנייה. מצד אחד האינרציה אצלנו, מצד שני העובדה שבכל עיתוי שבו עסקנו מסע ומתן עם הסורים, לא היה היגיון אסטרטגי דווקא, לא אנושי, אלא היגיון אסטרטגי לצאת מלבנון. כן, אבל אני מסתכל, ראיתי נגיד את הסדרה של קן ברנס על וייטנאם, ומצאתי ממש סימיליאריטיז אדירים בין הסיפור הזה לסיפור לבנון, אפרופו שאלתך, וגם שם אתה רואה שמרגע שקנדי נכנס לבית הלבן, וג'ונסון מחליף אותו, וניקסון, הם יודעים כל הזמן שזאת מלחמה חסרת תוחלת, שאין להם שום סיכוי לצאת ממנה עם הראש מורם, ופוליטית הם לא יכולים לקבל את ההחלטה הזאת. האם הסיבה היא סיבה תדמיתית, שמנהיג לא יכול לקחת על עצמו אחריות של בריחה, או של הרמת ידיים? כאילו... תראה, ארי, אתה מדבר עם הוכחה חיה, שכן אפשר. נכון, אבל למה אף אחד לא יכול לעשות את זה שמונה? אבל ידעת, אבל... ולחתוך את כל החיים האלה. מתחיל ונגמר באומץ לקבל החלטות, ובכוח לבצע אותן אחת. והאומץ לקבל החלטות נובע מבהירות של מה שקורה. זה בהירות מחשבתית וזה ניתוק. יש הבדל, יש אסימטריה בין מנהיגים שמוכנים לפעול ומנהיגים שלא מוכנים לפעול. לטובת אלה שלא מוכנים לפעול. כשאתה פועל, אתה לוקח אחריות. שום דבר בחיים הוא לא מושלם. אתה הרי לא מחליט בין אפשרות טובה לרעה או בין שתיים טובות. אתה מחליט שתי אפשרויות רעות. ולכן כל דבר שאתה עושה על אחריותך, יקרו דברים שהם לא רצויים, ואז מיד בתודעה הציבורית זה נדבק כאילו אליך, אתה משלם איזה מחיר על זה שה-road not taken, כמו שקוראים זה באנגלית, אין סוף האפשרויות האחרות, נהפכות מקור לטענה, מה עשית? כשאתה לא עושה כלום, לעולם אי אפשר להאשים אותך. אתה תמיד אומר, טוב, אני לא אלוהים, מה יכול להיות? יצא, זה מה שקרה. ולכן אני אומר, אנחנו צריכים לצפות ממנהיגים שלנו, בעיקר במצב של ישראל מזרח תיכון, שפונקציית המטרה שלהם לא תהיה להיות כמה שיותר זמן בתפקיד, שאז הם מאליו מוביל לזה שאתה לא עושה כלום, אלא שתהיה להשתמש בכוח שיש לך, כשאתה יושב על הכיסא של ראש ממשלת ישראל, כדי לשנות את המציאות מיסודה, באמצעות בדיוק האומץ לקבל החלטות, גם אם אתה יודע שיבקרו אותן, והכוח לבצע אותן גם מול התנגדויות מכל הכיוונים. אבל אני חושב שיש פה עוד איזה עניין, חשבתי עליו לקראת השיחה הזאת, זה העניין האסתטי והוויזואלי של נסיגה. כשאתה נכנס לאיזה מהלך של שלום, זה מהלך ארוך, שיש הרבה זמן להקל אותו, אין נסיגה יפה, אתה רואה את התמונות גם בדוקומנטרי וגם בעלילתי מלווייטנאם, זה הייתה נסיגה חפוזה, זה אף פעם לא נראה טוב, כי אין דרך אחרת לעשות את זה. אבל ארי, אתה חושב שהנסיגה מלבנון לא נראתה טוב? אני זוכרת פיצוץ מרגש. אני חושב שהיא נראתה מדהים בשבילי, זה היה אחד הימים המאושרים בחיי. אבל המנהיג, אני חושב... החיילים המנופפים. צריך לקחת ביקורת על זה שיגידו לו, ברחת מלבנון ולא השארת את זה יפה. ובשביל זה אנשים, אני חושב, חששו לקחת את זה, הרי זה לא הגיוני כמה זמן זה נמשך, זה בלתי נתפס. זה יכול היה בכלל לקרות קודם? תקשיב. אני אומר לך, קודם כל אני אומר לך, עצם השימוש במילים, נסיגה זה דבר שקורה תחת אש, מול התנגשות, זה צורת קרב, פה לא היה שום קרב, הייתה החלטה מודעת שלנו לצאת, הרפלנו בכוונה את הממד הוודאי שזה, הרפלנו את המועד, הרפלנו הרבה דברים אחרים, היה ברור שאי אפשר לעשות זה מושלם, אין דבר מושלם, אבל התעקשנו על זה שכולל במחיר, חיר של היכוך מסוים, כי הייתה התנגדות עצומה בתוך צהל, בתוך מערכת הביטחון, גם בתוך הממשלה חלקית. ובסופו של דבר, לבצע את זה באופן שהוא יצמצם ככל האפשר את התופעות לוואי. אני, בעיניי, זה נראה טוב מאוד. קודם כל, כי לא היה שום הרוג ושום פצוע. התמונה שאני השוויתי איתה שנים לאחר מכן, זה את התמונה של החיילים הצעירים על הברכיים בתוך האבק, של ציר פילדלפי, מחפשים חלקי גוף של החברים שלהם שפוצצו בתוך הנגמש. תקח את זה ותראה איך זה היה יכול לראות בלבנון, אילו זה באמת היה מתבצע תחת אש.
ולכן היינו ממוקדים כל הזמן, בלהצליח לשמור את ההפתעה עד הרגע האחרון, וגם בתוך המצב שכבר התחיל לקרוס, להצליח לבצע את זה בלילה אחד, כדי לעשות את זה באופן שיהיה בלי נפגעים. עכשיו, היו הרבה אנשים שהציעו, אמרו, בשביל הגאווה קולקטיבית, למה לא קודם נתנו איזה מכה אדירה, עכשיו, כשהם שוכבים לרצפה, אז נצא, ואני אומר, הרי מה קורה? ברגע שאתה נתן מכה אדירה, יש לך עימות כולל עם החזבאללה. זה משהו די דומה למה שקרה ב-2006. הרי היה להם את אותו מספר, היה להם יותר טילים ב-2000, כשאנחנו עזבנו את לבנון, מאשר הם השתמשו בהם במלחמת 2006. ולכן מה שהיה קורה, אתה נותן את המכה הזאת בשם הגאווה הלאומית, הדימויים וכן הלאה, יש לך עימות כולל עם החזבאללה, 250,000 איש בצפון נכנסים למקלטים, אחרי 10 ימים זה נרגע ואתה בחוץ. אז באמת היו אומרים, החזבאללה גירש את צהל, צהל היה בפנים, הייתה התקדשות גדולה, צהל בחוץ, החזבאללה גירש אותך, יצאת את החדש, ואז אותם אנשים עצמם, שאומרים לך היום, איך זה לא נתתם מכה גדולה לפני שאתם, היו אותם אנשים שהיו אומרים לך, תגידו מטומטמים, איך לא ראיתם את זה, אז אני מנחם אותם, ראינו את זה מראש, ולכן לא עשינו את התקשות. מתי פרידמן שגם... אחד שזכר את אוסטרו-הונגריה, ואמר, איך זה לא עשינו איזה מסדר, והורדנו את הדגלי, ומסרנו את זה לצדל, ואני אומר, מטומטמים, הרי אם אתה מחליט לעשות מסדר בשמונה בוקר, אתה צריך להודיע בשתיים בלילה, אתה צריך להודיע לצדל, או ב-12 בלילה, אז ב-4 בבוקר חזבאללה יודע, וב-6 בבוקר יש אש ואתה מחדש, או מבטל את זה או יוצא את החדש. כל הדברים האלה, פשוט חשבנו על זה מראש, היינו הרבה זמן לחשוב את זה, מאז שהודענו עד שיצאנו עברה כמעט שנה. ולכן לא עשינו את זה, ואני לא נבהל מכלום. שום תמונות ושום אי נוחות רגעית איננה אמורה להסיט מנהיגות לאומית מלעשות את הדברים הנכונים. מתי פרידמן היה שם גם בנסיגה. מצד החייל. תארי לקרוא לזה היציאה מלבנון, אז זה גם יתקן את חלק מהשורה, את מה שפחדים שם. אין ספק. מתי, אתה רוצה לתאר איך זה נראה מהצד שלך היום הזה, אסתטית? האמת שאני השתחררתי ממש לפני הנסיגה, אני שירתי במצב של חבלת, ובלילה של הנסיגה הפלוגה שלי הייתה שם, ופוצצה את המצב, וזה היה רגע מדהים שאנחנו מתארים בסוף הסדרה, בסוף מלחמה בלי שם. אני הייתי משוחרר, טרי, עבדתי בחממת ורדים, במושב שנקרא נס עמים, ליד גבול לבנון, ואני זוכר שהגעתי לחממה ב-5 בבוקר, להתחיל לקטוף את הורדים, ועובד דרוזי שעבד איתי, אמר לי, מתי, אתה יודע שיצאו מלבנון? אמרתי, מה? אני לא הייתי כל כך, הייתי ממש בערפל שחרור כזה, ולא עניין אותי לבנון, ולא, והבנתי שכל העולם הזה שהכרנו בלבנון, כל המוצבים והשפה שדיברנו בלבנון, והשיירות, והמערבים והמבצעים, ומש חיינו בעולם מאוד מוזר בתוך לבנון במשך שנים, שהעולם הזה נחרב בלילה אחד, והתחלתי מיד לטעות על המשמעות של הדבר הזה, ועל המהירות שבה זה הסתיים, ומיד אחר כך נועה הסיקה אותי השכחה שמיד עטפה את התקופה הזאת, והעלימה אותה תוך ממש כמה שבועות, והגעתי לאוניברסיטה באותה שנה, באותו סתיו, לאוניברסיטה העברית, והבנתי שרוב האנשים לא שירתו בלבנון, ורוב האנשים לא יודעים בדיוק מה עשינו שם, ובתוך כמה שנים הייתי פוגש אנשים שלא שמעו את צמד המילים, רצועת הביטחון, וזה דחף את העשייה העיתונאית שלי בתחום הזה, הידיעה שה-18 שנים האלה, מישהו לא יספר את הסיפור שלהם, הם פשוט הולכות להיעלם. אני רוצה להוסיף איזה הערה אחת, תראו, אני כשהסתכלתי על הסרט, אני מקווה, ארי, שאתה לא תיפגע, אני ראיתי שם איזה ממד של ניסיון להתמודד, כמעט כמו בשיחה עם הפסיכולוגית הזאת בהתחלה, עם סוג של מעין תרפיה באמצעות יצירה אומנותית. ואני אומר שהרבה מהאנשים שהיו לפני 38 שנים בלבנון, אני אומר גם בגזרה המזרחית, מקומות כמו סולטן יעקב או התקפה של חיל אוויר, יש אנשים שנושאים עד היום איתם, לא רק את הרסיסים או פציעות פיזיות, אלא את הסריטה הרגשית, האמוציונלית מהחוויה כל הזאת. כל החברה נושאת איתה את הרסיסים האלה. אני אומר, תאמיני לי, דברי פעם עם ארי, דברי עם מתי, ודברי בעיקר עם הבחורים שעכשיו תרגנים לסמן את היציאה מלבנון, ותראי שהחברה באופן כללי היא סובלת, אבל היא מתגברת, היא עוסקת בהרבה דברים. אנשים
שהיו שם ממש, אלה שחוו את זה, ההוא שהגיע למודעות כשהוא רואה את הסוסים, הסוסים נופלים, זה מאיר, הבני אדם עוד לא העירו לו את הכל, אבל הסוסים שנשחטים, הם מאירים אותו, אלה שהטבח ותוצאותיו טלטלו אותם, והיו אנשים שגם, אפשר היה לראות את זה בתוך הדמויות שארי פרס. אני חושב שגם בלבנון, ה-18 שנה האלה ראויות לסוג אחר של הכרה. אני חושב שזה רעיון נכון מאוד, שהיה לשר הביטחון יוצאי בנט, יחד עם הרמטכ"ל כוכבי, למצוא דרך להעניק אות לכל משרת בלבנון, זה לא היה לפני 200 שנה, אפשר לאתר את כל האנשים, לסמן באיזשהו צורה שהמלחמה הזאת ללא שם, שנרגו מאות אנשים, זה היה חוויה מהצוות של דור שלהם, כמו שהדור שלי עוצב בעצם במלחמת התשעה ביום כיפור, זה דור שעוצב בלבנון, וכל כך הרבה אנשים השאירו שם חתיכת לב, ולפעמים שריטות שהם סופרים איתם עד היום, שמגיע להם, אם אפשר לקרוא לזה ככה, הכרת התודה הזאת הפורמלית כמעט, הייתי אומר, אבל בסוף שתשקף את ההוקרה של החברה, של צה"ל, של מדינת ישראל. אני לא יודע אם כולם ירצו תעודת הוקרה, או אות למלחמה, יעדיפו לשכוח אותה. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה. היום בפרספקטיבה אחרי 38 שנה, איך אתה מסתכל על המעשה של אלי גבע, והאם אתה חושב שאם היו עוד 10 אלי גבע, או 6 אלי גבע, רגע, בואו נזכיר לצופים מי הוא אלי גבע. אלי גבע היה מח"ט, לדעתי, של חטיבת שריון, שהיה עם החיילים שלו במבואות ביירות, הוא סירב להיכנס עם החיילים, כשהתחילו התוכניות על הפריצה לביירות, שהיו באמת בלתי נתפסות, אני זוכר את זה כחייל, הוא הודיע שהוא יסרב להיכנס עם להכניס, להוביל, לפקד על החיילים שלו בכניסה לעיר, והציע להיות מפקד טנק, חייל פשוט בכניסה עצמה. אם אני זוכר נכון את הסיפור, הרמטכ"ל קיבל את ההצעה שלו להיות חייל, ושר הביטחון פסל אותה או הפוך, והוא כמובן סולק מהצבא בבושת פנים, הוא גם בא ממשפחה, כמו שעוד בטח יכול לספר לנו, שכן משפחה של גנרלים גדולים, ואז זה היה טלטול וזעזוע מאוד גדול אז, אנחנו הסתכלנו עליו כאיזה סוג של גיבור בלתי נתפס, אנחנו מדברים על שנת 1982, ואני באמת תוהה איך לאחד כמו אהוד, האיש הזה נראה היום והמעשה, ואם הייתה יכולה להיות השפעה לעוד כמה כאלה, נגיד שלא היינו נכנסים באותו ראש שנה ארור אחרי הרצח של בשיר ג'ומאיל, האם זה היה יכול לשנות היסטורית את מה שקרה שם? אני הכרתי את אלי גבע עוד קודם, דווקא הערכתי אותו מאוד, היה קצין מאוד רציני, והמעשה שלו הוא דבר מאוד קשה לצבא. למרות שכשמסתכלים על הפרטים, הוא אמר, אני מוכן להיות נהג בטנק הראשון, לא בגלל מאחורה, בשבירה, אני מוכן להיות בטנק הראשון. רפול לא רצה לשמוע על זה, כי זה שם אותו בדילמה לא פשוטה של איך להתייחס לזה. אני חושב, קודם כל, זה לא נכון שלא היו. היו כמה אנשים שביקרו מאוד בבוטות את המלחמה, ביניהם מצנע, זכו לטוב. אני חושב שהיה איזה שלב גם עם שי אביטל, וכל שזה קודם שהיא מתאה אותי אחרי כך הרבה זמן. היו לא מעט קצינים שהביאו בתוך השורות מחאות, מצנע הלך יותר רחוק, ביקשו ממנו לחזור בו מהעניין. אני חושב שזה היה בעיה לא פשוטה לצבא, אילו היו עוד כמה כמו אלי. היה קשה מאוד לבטל, אתה לא יכול לקבל את זה שבסופו של דבר, מחאות מהסוג של אלי גבע יכתיבו למדינה בעצם את דפוסי הפעלת הכוח שלה, אבל בלי ספק זה חושף את הפגם העיקרי בכל המלחמה הזאת, מי התכנון שלה מראש, ואי התאמה בין מה שהממשלה יודעת ומאשרת למה שהדרג הצבאי העליון יחד עם הדרג המדיני הצמוד אליו במשרד הביטחון מתכננים באמת, ואריק שרון היה איש מאוד מתוחכם, זה לא נכון שהוא לא סיפר לממשלה מה עושה, הוא להפך, הוא סיפר להם בפירוט כזה, בכל כך הרבה פרטים שהתערבה להם התמונה, הם לא יכלו להבין ולעקוב ולא מכירים את המונחים, אבל בלי ספק, בסופו של דבר, הממשלה שהיא הריבון, כולל ראש הממשלה שהוא הראשון בין שווים,
לא באמת הבינו עד הסוף. אני חושב שיש הגזמה בתיאור מצד הפוך, כאילו בגין הוטעה ורימו אותו, אני לא בטוח זה לגמרי נכון, אבל ככלל הממשלה לא הבינה לתוך מה היא נכנסת. והקרע בתוך הלוחמים היה עוד הרבה יותר עמוק ממה שהשתקף בעמדה של אלי גבע. אני חושב שהחל מאחרי 10 הימים הראשונים, אולי אצלכם בצור וכבר מישהו גילה את זה קודם, כמו שאמרת, אבל אחרי 10 הימים הראשונים, שהתחלנו את ההתקדמויות האלה כל פעם עם איזה תקווה ויצירת חיכוך שמצדיק כל פעם תהליכה לגבעה הבאה, התחיל להיפתח קרע בין ההבנה של מה אנחנו עושים פה, מה בדיוק המטרה, איך זה מתחבר עם ההקרבה של חיי אדם, והקרע הזה בא לסיאו בעניין הטבח בסברה ושתילה, אבל הוא היה עמוק מאוד עוד לפניו. מתאים לך שאלות גם לאהוד ברק זלצמן? אני שמח שלי הייתה הזדמנות לשבת שעתיים עם אהוד. כן, אני יודעת בהקשר הזה של הסרט. גם הייתה לי הזדמנות לשאול אותו שאלות, וגם הייתה לי הזדמנות לעשות דבר שתמיד רציתי לעשות בתור חייל, שזה להגיד תודה לנסיגה מלבנה. חב דרכך, מת, אני רואה הרבה חיילים מגיעים אליי היום, והרבה הורים, אז תודה לכולם. אנחנו מסתכלים על זה עכשיו, גם על המלחמה, ומדברים הרבה על החוסר בסיבות או תוחלת שלה ועל ה-18 שנה האלה, אבל בכל זאת לקח זמן להתעשת, להבין, ושהתנאים יבשילו כל אחד מהפרספקטיבה שלו ואיך שהוא רואה את זה, אפילו הדברים שהאנשים שעברו שם ועד שהם הוציאו את הדברים החוצה ועד שהתחילה המחאה. מה בעיני שלושתכם הלבנון של עכשיו, הדבר שבעוד 18 שנה או 38 שנה נסתכל עליו ונגיד שאפשר היה להיפטר ממנו, להיפרד ממנו עכשיו? קודם הצעירים. קודם הצעירים. מתי? אתה נראה לי הכי צעיר לפי ה... זה נחמד להיות הכי צעיר, אני בן 42, אז אני מתחיל להרגיש פחות צעיר ממה שהייתי פעם. אני לא יודע מה הלבנון של היום, אבל אני כן יודע שחשוב, ארי אמר שאולי עדיף לשכוח את המלחמה הזאת, אני חושב שיש, חלק ממני רוצה לשכוח, ואני חושב שחלק מהחברה, חלק גדול מהחברה, אולי רוב החברה, רצה, ניסה והצליח לשכוח את הדבר הזה, אסור לשכוח את זה. ואנחנו עשינו את הסדרה שלנו, כי אנחנו חושבים שחייבים ללמוד את ה-18 שנים האלה, חייבים ללמוד לא רק את הטעויות של הכניסה שדיברנו עליהם הערב, חייבים ללמוד את הלקחים של המריחה של ה-18 שנים, והשנים הארוכות האלה של קיבעון מחשבתי ושל קונספציה מוטעת, חייבים להבין איך זה קרה לנו ולמה זה קרה לנו, אנחנו חייבים לזכור את זה ולהבין את זה כדי שזה לא יקרה שוב. כן? קודם כל, אני דיברתי ברמה אינדיבידואלית, אמרתי שכמובן שאסור לשכוח את מה שהיה וצריך ללמוד מזה, ויש המון מה ללמוד, אבל אני חושב שלהרבה חיילים שהיו שם, הם היו מעדיפים לשכוח את השירות שלהם שם, כי זה באמת, הרבה הירואיות לא הייתה שם. אבל הנה, על זה גם הסרט, על זה שכשהוא שכח את מה שהיה שם, זה כן דבר שכרסם בדמות שלך בסרט, בכל זאת. כלומר, אי אפשר באמת לשכוח את זה, לשכוח את זה לא אומר שזה לא יהיה. זה קרה. אני דיברתי ברמה אישית של חיילים שחוו שם דברים קשים, והאמנתי שהם יעדיפו להמשיך את חייהם בלי להנציח אותה. אני חושב שזו השאלה ששאלתי כמעט ברורה מאליה, אנחנו יושבים פה אחרי 53 שנות כיבוש, אני בן אדם מאוד אופטימי, אחרת לא הייתי עושה סרטי אנימציה, שזה הדבר הכי פסיכי שבן אדם יכול לעשות לעצמו בחיים, אבל... אבל אני כבר... צאת הג'אנר, אתה המצאת הג'אנר בכל לא, מה הפסיכי? אני כבר לא יכול להאמין שבימים שלי אנחנו נוכל לחתום על הסכם שלום עם הפלסטינים, ואני רק יכול לדמיין, כן, לכשזה יקרה, על כמה שנים עבודות אנחנו נדבר אז. זה כמובן יהיה הרבה הרבה יותר מסך השנים של המלחמה ההיא, שבשלה אנחנו מתכנסים. תראו, כשמסתכלים על מלחמת לבנון, על מה שראינו בסרט הוואלפים בשיר, ועל מה ששמענו ממתי על ה-18 שנה אחר כך בתודעה וחוויה של לוחמים, הדבר, נגיד,
חשוב לצורך השאלה שלך, הוא לא ההתנסות של היחידים שהיו בפנים, באמת כולנו חווים להם את ה... בעיניי חוב גדול מאוד, אלא של, ה... של, ה... של הקולקטיב, של החברה הישראלית, לאן היא הולכת. ופה הפואנטה במה שהיה שגוי במלחמת לבנון, היה חוסר היכולת להסתכל מראש, גם על ההרפתקה הגדולה שתכנן שרון, שהייתה עוד יותר גדולה, מאורנים גדול, לא רוצה להיכנס לזה כרגע, אני קורא לזה אורנים ענק, עם סוף מעט שבכלל הפלסטינאים, שאין להם לליווח, בוחים ירדן, הפעם הם לא חוזרים על השגיאות בשנת 70, הם משתלטים על בית המלוכה, ואז יש מדינה פלסטינאית, ובא לציון גואל, כי כבר לא צריך לבנות אותה אצלנו. הייתה מין פנטזיה כזאת, שאני חשבתי שאני יחידי שמעתי עליה משרון פעם, בנוכחות אחד האנשים שלו, אבל הסתבר לי אחר כך מאורי אבנרי, הוא סיפר לי שהוא שמע ממנו את אותו הדבר, וגם פרסם את זה פעם בעולם הזה. אז הסתירה בין העיוורון ולראות למה אתה הולך בכלל, ואחרי שכבר נכנסת ואתה בפנים, לאן זה מוביל, והאינרציה כל הדברים שמעתי וארי תיארו. אני חושב שאם מסתכלים היום, אני מצטרף לכיוון שארי דיבר אליו. הפיל הגדול בחדר הוא העובדה שחלקים גדולים בתוך חברה הישראלית משוכנעים שהדבר הנכון לישראל הוא לחתור למדינה אחת, וזה מוביל לפרדוקס שאין שום דרך לפתור אותה, חוץ מאותה הדחקה שליוותה אותנו בין ששת הימים ל-73, ואותה הדחקה שליוותה אותנו 18 שנה בלבנון. מה זה הסיפור? הרי בין הים לבין הירדן חיים עכשיו 13 מיליון אנשים יהודים, 8 מיליון ישראלים, 9 מיליון ישראלים, 5 מיליון פלסטינאים. אם בכל השטח הזה יש רק יחידה מדינית אחת שקוראים לישראל, אז או שהיא תהיה לא דמוקרטית או שתהיה לא יהודית, כי הרי אם הבלוק הזה של מיליונים פלסטינאים, שאף אחד לא יכול להתעלם מזה שיש להם שאיפות לאומיות, אם הם יכולים להצביע לכנסת, זה מדינה דו-לאומית באותו יום, ותוך שנים בודדות, מדינה דו-לאומית עם רוב פלסטיני. אם הם לא יכולים להצביע, זה אין דרך להסביר, זה לא דמוקרטיה, זה אפרטהייד יהודי. ולכן, כל אלה שחותרים, ועם לב מלא, ועם הרגשת ייעוד ושליחות והכל, וסיפוח והכל, כל מי שחושב שבסוף אנחנו נהיה עם מדינה אחת שלנו מהים עד הירדן, הוא מוביל לסוף החזון הציוני, והצרה היא שזה אין דרך מתוך המיצר הזה, זה קוראלס, אין דרך, מתחכמים, מספרים לך על דמוקרטיה, מחכים להתערבות אלוקית, יש כל מיני דברים, אין דרך אמיתית, זה דרך ללא מוצא, ולכן אנחנו צריכים להיפרד מהפלסטינאים, אני אחרי קמפ דיוויד, זה גם כן 20 שנה עכשיו, אמרתי, ייקח 15 שנה, זה כבר יותר מ-20, 50 שנה, כשיגיעו לפתור את הסכסוך בסוף, יצטרכו זכוכית מגדלת לראות את ההבדל בין מה שהיה מונח על השולחן בקמפ דיוויד, למה שיסוכם בסוף. לא יעשו את זה, הדבר היחידי שיגדל זה בתי הקברות. שום ודי לא ישתנה, שום הר לא יזוז מהמקום, בתי הקברות יגדלו הרבה יותר אצל הפלסטינאים מאשר אצלנו, וכמו שאמר קודם ארי, לא נדע להסביר לעצמנו מדוע זה היה צריך לקחת כל כך הרבה שנים, ולמה היה צריך לקבור כל כך הרבה אנשים, בשני הצדדים, כדי לראות את המובן מאליו, שמדינה אחת בין הים לירדן, היא סוף הפרויקט הציוני, נקודה. כל מילה, בסל. ארי, אנחנו עוברים לקצת שאלות פייסבוק, כי המון אנשים רוצים לשאול אתכם כל מיני דברים, אז הצופים שלנו. אז ארי, קודם כל שאלה אליך, לגבי הסוף של הסרט והמעבר לפוטאג' אמיתי, כן, אנחנו חוזרים לקולנוע פתאום, על הבחירה לא לתרגם את מה שהאישה צועקת שם, סליחה? רשימת שינדלר, גם כן בסוף כל הסרט מופיעים פתאום אנשים אמיתיים, שניצלו אצל שינדלר. אז באופן כללי יש דמיון בין סיטואציות שמתוארות שם ושם בסרט. ארי, זה היה סרט מתאים. הבחירה לעבור ל-live footage לא הייתה אומנותית, היא הייתה כמעט אידיאולוגית מבחינתי. אני פתאום תפסתי את עצמי וחשבתי כבר על איך הסרט יוצא ואיך אנשים מסתכלים עליו, והבנתי שהדבר הכי קשה שיהיה אחרי כל השנות העבודה האלה,
יש הסרט הזה יוקרן, ואנשים חשבו, יחשבו שזה היה באמת סרט מצויר, פנטסטי באנימציה. דיסני. עם אחלה עיצובים, ולסים בשיר, ואחלה... לא, כן. המוזיקה, אבל לכי תדעי אם זה באמת קרה או לא. והרעיון של להביא 50 שניות של real footage, היה בשביל לנפץ את האשליה האנימטיבית, ואם היה איזשהו ספק, זה היה להגיד, אוקיי, מה שראיתם, ראיתם, זה באמת היה, אבל אם לרגע אחד התנתקתם וחשבתם שזה משהו אילוזי, כן? זה קרה באמת, וככה זה נראה כשזה קרה באמת, והייתה התנגדות מאוד קשה אצלי בצוות לדבר הזה, הם לא הצליחו להבין למה אני צריך לשבור את האנימציה בסוף הסרט. אני זוכר גם שמוטי קירשנבאום, זה איש שאני ערכתי בצורה בלתי רגילה עד היום כמובן, את היצירה שלו, אמר לי שהוא חושב שזה לי טעות חיי, שהסרט גדול, אבל זה ימנע את הצלחתו, ועוד כל מיני כאלה, וזו הייתה הסיבה. ועל החוסר בתרגום, ועל זה שלא תרגמתם את הצעקות, היה נורא נורא מעט פוטאג' ממה שקרה בסבא ושתילה. הצוות של רון בן ישי היה הראשון שנכנס למחנות, אבל בטלוויזיה הישראלית של אז, כמו בטלוויזיה הישראלית של אז, אי אפשר היה למצוא את הדברים בארכיון. והיה רק צוות שוויצרי אחד שתעד את זה, כמעט בזמן אמיתי, וזה הפוטאג' ששמנו. אנשים בסוף הסרט צועקות, בעצם איפה כל הערבים? איפה העולם הערבי היה? זה מה שהם צועקות. אבל זה היה הפוטאג', ואני חשבתי שזה יהיה... איזה מין אמירה זאת בסוף כל הסרט הזה, כן? שהפלסטינאים שבוחרו את המשפחות, כל מה שהם צועקות זה איפה העולם הערבי, כן? אז לא תגענו את זה, זו הייתה החלטה של על המקום, זה פשוט היה בלתי נתפס לראות את זה עם תרגום, אתה שואל את זה. כן, מקסים, גם הפער שאנחנו לא מבינים מה היא אומרת. בהקשר של באמת אומנות והצד המדיני דווקא, אהוד ברק גם, מה סרט המלחמה האהוב עליך? זה מעסיק אנשים. מה? לא הבנתי. מה סרט המלחמה האהוב עליך? מי אמר שאני אוהב סרטי מלחמה? יש כבר סרטים שונים אחרים. הציבור רוצה לדעת, מה סרט המלחמה האהוב עליך? במה אתה מרגיש הזדהות? מלחמה. הסדרה האחרונה שראיתי שמאוד אהבתי נקראת קומנסקי מתוד. וזה קומדיה על זקנים בגילי, ואני מרגיש הזדהות. אני אוהב מאוד קומדיות, אני אומר, החיים מספיק מסובכים. אוהב קומדיות. מספיק דברים עצובים. ואין סיבה גם להקדיש זמן, להתעצב עוד יותר בגלל מלחמות. אבל הסרט מלחמה הכי טוב שאני ראיתי לאחרונה היה שלשום, ראיתי בטלוויזיה, אני אפילו לא יודע באיזה רשת, זה אשתי שולטת על המסכים. טכנולוגיה, כן. סרט ממלחמת העולם הראשונה, דוקומנטרי, שרואים ממש הכל תצלומים אמיתיים, שהיום בטכניקות מודרניות הצליחו להכניס אליו צבעים, ואתה רואה סרט צבעוני, אני ראיתי לפני כמה חודשים את 1917, שהוא לא סרט מלחמה אופייני, עוד פעם, ירידה אל שני אנשים, ורואים מה קורה לשני האנשים האלה, ואמור איכשהו לקשר אותך למלחמה. אבל הסרט הדוקומנטרי הזה היה מטלטל מאוד, ואני אפילו לא יודע איך קוראים לו. עוד בהמשך על זה, כי יש לנו באמת המון שאלות גם אליך אהוד ברק, יש מבחינתך בצד המדיני איזושהי חשיבות או השפעה לסרטים או אומנות על החלטות מדיניות או הלך רוח, או זה מצליח לזלוג איכשהו? תראי, האנשים, כולנו בני אדם, ובן אדם הוא גשטלט, הוא הכל, ולא, והכל תלוי בהכל, ואין דבר שלא איכשהו מחלחל, כולל אלה שאנחנו חושבים שאנחנו מדחיקים, כמו שראינו בסדר. אז ברור שהכל משפיע, התרבות משפיעה מאוד, חינוך של אנשים משפיע מאוד, היסודות שהם מקבלים בגיל המוקדם הזה, שראית שם איזה ילד ש... כלומר שהוא היה ילד של אימא נגיד, והיא חיבקה אותו, כן נתנו לו חמלה, הכל משפיע, ובמובן הזה יש כוח ליצירות תרבות, אבל אני לא הייתי רואה יצירות תרבות כדבר שתכליתו העיקרית היא להשפיע על מדיניות, בשביל זה מציע כל מי שמרגיש שהוא, יש לו אור מספיק כבה, והוא... יודע מה הוא רוצה, שיכנס פוליטיקה, בין ברירה, שם המוכרים את ברירה. אבל היצירה האומנותית היא חשובה מאוד. היא נותנת עומק והיא תורמת לדבר הכי חשוב בחיים של יחיד ושל קולקטיב.
ודווקא לעניין המשמעות, לא להישגים, לא לזה, אנשים קודם כל מחפשים משמעות. אנשים בגיל צעיר מאוד מבינים שזה מסע חד פעמי, סופי, כרטיס כיוון אחד, בסוף כולנו בני חלוף, כולל כל הצופים, ולכן דבר החשוב הוא לא רק מה עשית, מה השגת, אלא מה היה המשמעות, באיזה מידה הרגשת שאתה לא רק עובר דרך החיים, אלא אתה חי אותם ואתה מנסה להשאיר מאחוריך חותם. ויצירה אומנותית ותרבות זה חלק רחב, עמוק ומאוד מאוד חשוב לזהות של הקולקטיב. לכם יש איזושהי שאיפה לשנות משהו? זה בכלל רצון שלכם כיוצרים, מתי וארי? יש לכם פנטזיה כזאת שאדם יראה את היצירות ואת הדברים שלכם וזה ישפיע על ההחלטות שלו, שתשנו? אני לא מצפה שמישהו יראה משהו שאני, או יקרא משהו שאני כותב, או יראה את הסדרה ופתאום הכל יתהפך. אבל אני חושב שכן, דברים מחלחלים, ואווירה מחלחלת, ואפשר להפנים לקחים, ולכן זה חשוב לעשות את זה, לא שיש איזה סרט שמישהו יעשה, ופתאום יהיה שלום, או פתאום דעת הקהל תתהפך, אבל אני כן חושב, אני יודע על עצמי, שאני מאוד מושפע מדברים שקראתי לפני 20 שנה, לפני 25 שנה. אמנם אני לא מנהל שום מדינה, אבל אני מניח שזה גם נכון, ואני כן חושב ש... אל תסגור את האופציות. לך תדע. אם יש בין הצופים מישהו שמחפש מנהיג למפלגה שלנו. ארי, יש לך איזה פנטזיה כזאת? לצערי, אני כבר לא חושב שסרטים יכולים לעשות מהפכות ולהוציא אנשים לרחובות, אבל חסר לי אם אני לא יאמין שהסרט שלי יכול להשפיע על תודעה ועל מחשבה ועל החלטות שאנשים מקבלים ברמה אישית מאוד. אני חושב שאחד הדברים, נגיד, הכי חשובים, התגובות הכי חשובות מעבר לכל ביקורת שהייתה על הסרט, על הסרט הספציפי הזה, הייתה העובדה שאנחנו איתו בעלומי קרב, שאמרו שעדיין מטפלים איתו בעלומי קרב, שזה הדרך היחידה הם גילו להזדהות ולהיפתח באשר למה שקרה להם, הייתה בגלל הציורים. הם יצרו מספיק מרחק, אבל עדיין יצרו מספיק הזדהות בשביל להתחיל לעבור תהליך של טיפול, שבשבילי זה דבר עצום לשמוע כזה דבר. וגם תגובות שקיבלתי מאימהות ומנשים של, שאמרו לי שדווקא בסרט הזה הם הצליחו להבין, נגיד, פעם ראשונה, מה הבעלים שלהם או מה הבנים שלהם עברו בזמן מלחמה, וסרטים הוליוודים לא הצליחו לעשות להם את זה, או סרטי מלחמה אחרים. אין שום ספק, בטח אם נזכיר בזה את המונולוג של רוני דייג, אם זה, אם אני אומרת את השם שלו, שהוא מרגיש אשם על זה שהוא לא הצליח להציל, לא שהייתה לו אופציה להציל, הוא לא מצליח, הוא מרגיש אשם על זה שהוא נשאר חי. כן, אני חושב שכל יוצר בכל תחום שנוגע בדברים מהסוג הזה, הוא מקווה שהיצירה שלו תיגע באנשים. היא לא תשנה את העולם, אבל שהיא תיגע באנשים, אחרת מה? שלא תשנה את העולם, אבל לפחות שלא תשנה אותי. יש אפשר. המשפט הזה של המפגין הבודד. יש כוח הרבה להגיד לאנשים שהם לא לבד. זאת אומרת, אתם לא לבד עם החוויה שלכם. הנה, גם אנחנו היינו שם. אנחנו נתאר לך חוויה דומה לשם. ואתם שלושתכם אלומי קרב באיזשהו אופן, כל אחד במה שהוא לקח. אני חשבתי ששניהם ואת. אני הייתי משק איתה, שהייתי אלומת קרב מלבדוק לאנשים כמה כסף ההורים שלהם מרוויחים, זה גם הלם, אבל אחר, בסדר גמור. אהוד ברק, אני רק לסיום, וגם אם אתם רוצים לשאול את השאלות, כמובן, זה הדבר, היציאה מלבנון, זה הדבר הכי חשוב שעשית בקריירה שלך? זה בעצם הדבר הכי חשוב שעשיתי ב-24 למאי 99. לא, אבל מבחינתך. זה תפגע? יותר חשובים לבטח שעשיתי, ואני מאוד חרף כל הביקורת שנשמע, וההתנגדות שהייתה לפני, וההתנגדויות שמומצאות אחרי, אני מאוד גאה. ההתנגדות שהייתה באותו זמן, אבל היום זה קונצנזוס, אני חושבת שהיציאה הייתה הכרחית, אני חושבת שזה די קונצנזוס, לא? אני על זה, אני אפנה אותך לאלה שהיום מבקרים את זה, ויש להם סיבה טובה, לא שקשורה לעבר, אלא שקשורה להיום, אבל אני מאוד גאה בצד הזה, ובכלל אני חושב
הדבר שבו אני גאה זה, זה ההתעקשות, את הדבר הזה שאני הייתי משוכנע שהוא נכון, לעשות אותו באמת למרות כל ההתנגדות. אם אתם רוצים לשאול שאלות אחרונות את ברק. אוקיי, אז נראה לי שאנחנו עברנו על כל הדברים, על הרגע המכונן, 18 שנה אחר כך, ובפרספקטיבה של 20 שנה מאז. תודה רבה לשלושתכם, ולילה טוב לצופים של קרן הקולנוע הישראלי. אני רק אגיד שבשבוע הבא קרן לא תקיים את הפרויקט הזה, כי שבועות, אבל שבוע אחר כך יוקרן הסרט פנימי. אז לילה טוב, ותודה רבה. תומים הוא טוב. כן? אתה חובב קולנוע. מעולה. לא, לא, אני במקרה קשור במשפטית, באיזה שרשור ליוצר. אז תבוא לקפוץ בעוד שבועיים. טוב. ביי, לילה טוב.